עכשיו אנחנו לגירוש המסתננים. 24 ימים נותרו עד מועד הגירוש, ומזכ"ל התנועה הקיבוצית יוצא בקריאה דחופה לקיבוצים, ערכו את מבקשי המקלט, זו שעת מבחן לכולנו. אנו קוראים בזאת לקיבוצים לעשות כל מאמץ, לארח או לקלוט, ולו לתקופה של כמה חודשים, את מרב מבקשי המקלט, ולספק להם דיור ועבודה ככל הניתן. זו שעת מבחן לכולנו, וזה יכולה להיות שעתנו היפה. אנא הענו ברוחב לב, בהתאם לערכינו הקיבוצים והיהודיים והאנושיים. אנחנו עם ניר מאיר, מזכ"ל התנועה הקיבוצית. ניר, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. כמה מסתננים או מבקשי מקלט, זה כבר נתון לוויכוח, המושג הזה תקלטו? כמה אתה מעריך שנקלוט בקיבוצים? סדר גודל של כמה מאות. מה קרה שהצעתם, שההצעה הזאת בעצם באה רק עכשיו? אני אסביר. כשיצא החלטת הגירוש, בקולות שבאו מהשטח, מהקיבוצים, בעקבותיהם התכנסה מזכירות התנועה הקיבוצית, וקיבלנו החלטה שאנחנו נעשה כמיטב יכולתנו, כדי שהתהליך הזה לא יעשה ככה. אז מה, התנועה הקיבוצית רגע. בעצם מתעוררת רק שעניין הגירוש בעצם מונח על השולחן, ואיפה המצוקה כבר 10 שנים של תושבי דרום תל אביב, היא לא מציקה לכם בקיבוצים? לא, לא, קודם כל, תראה, אנחנו בקיבוצים בעבר היו מסתנני עבודה ומבקשי מקלט, בקיבוצי הערבה, במקומות אחרים, חלקם חזרו לארצם כשדרום סודן קיבלה עצמאות. לא, מה, אתה מודה כאן עכשיו שאתם מחזיקים מסתננים בקיבוצים? לא, לא, לא. אנשים שנמצאים כאן שלא כחוק, אתה יודע. הם מסתננים והם לא היו, אוקיי. הם כן היו כחוק. אוקיי. יש בישראל לא מעט כאלה שיש להם אישור שיהיה כחוק. הקריאה שהוצאתי השבוע לא נועדה לא למסתוננים ולא לאנשים לא חוקיים, וגם לפי דעתי לא לכאלה שמועמדים מיידית לגירוש. אז למי? אני אגיד. מדובר על משוחררי חולות שיש להם אשרת עבודה בישראל. מותר להם לחיות כאן והם כחוק, ומותר להם לעבוד כאן. מה אסור להם? אסור להם לחזור למקום שמהם הם גורשו. כדי להקל את הלחץ על דרום תל אביב ועל ערים אחרות, 7 ערים, שלהן אסור להם לחזור. נראה, אבל אני חוזר שוב לשאלה המקורית שלי, שלא ענית לי עליה. כי אני שואל, למה התעוררתם רק עכשיו? כשאתה יודע מה, אולי היה מצופה מהקיבוצניקים שהתבוננו קודם כל על כאבם של אחינו, תושבי דרום תל אביב, ולמה שעובר עליהם 10 השנים האחרונות, ואת זה לא עשיתם. אתם מתעוררים רק עכשיו. א', כן עשינו. ב', היו הצעות לפני 10 שנים, לפני שאני נכנסתי לתפקיד, לקחת אותם באופן מסודר, במקום העובדים הזמניים החיצוניים בחקלאות. איכשהו זה לא הסתייע. התאחדות חקלאי ישראל הגישה הצעה כזאת, זה לא עבד. אני לא יודע להסביר למה, זה היה הרבה לפני תקופתי. בסופו של דבר, כמובן, כשדבר עולה לכותרות, אתה שואל את עצמך איפה אני מול העניין הזה. ואכן, לפני כחודש, כשהנושא עלה לכותרות, בלחץ שבא מלמטה, התכנסה מזכירות התנועה, והחליטה שאנחנו נשתדל להתגייס. לא ידענו עוד מה מומה, לא ידענו מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות. כתבנו מכתב לרשויות המוסמכות בישראל, ואמרנו, אנחנו כאן, נשתדל לעזור כמיטב יכולתנו. אבל אתה יודע, הכל שלכם לא בא בחלל ריק, כי אתם בעצם באים, אחרי שכבר הייתה החלטה של בג"ץ, שמאשר בעצם את כל עניין הגירוש הזה, ובא לפתור מצוקה בלתי אפשרית שקיימת גם בדרום תל אביב. שמענו כאן השבוע את המצוקה שקיימת בפתח תקווה, בנתניה, באילת, בערים כל כך רבות בדיוק, כאן, שלא יכולים לחיות עם הנטל הזה, ולכם זה לא הפריע עד עכשיו. אז קודם כל זה לא הפריע גם לעוד 8 מיליון אזרחים בישראל. לא, זה בסדר, אבל 8 מיליון אזרחים בישראל לא ביקשו לארח את המסתננים האלה שחצו את הגבול והפרו את הריבונות של מדינת ישראל. אני הייתי שם. אתה מכיר את זה מהסרטים, אני סגן אלוף במילואים. אני ממש לא מכיר את זה מהסרטים. הייתי בקציעות, אני זוכר בוקר שהגיעו 200. אני שאלתי את עצמי איך ייצר השיטפון הזה, והוא נעצר. השאלה שלנו עכשיו היא לא איך לעצור את השיטפון. השאלה היא מה לעשות עם אנשים שחיים בתוכנו. אני אומר, אלה שאנחנו מדברים עליהם, יש להם גם אשרות עבודה, וכרגע אסור להם לחזור למקומות. אבל את השאלה הזו של מה לעשות עם האנשים האלה, בשאלה הזו כבר הכריעה ממשלת ישראל, והחליטה לגרש אותם מכאן, כי האנשים האלה נכנסו לכאן באופן בלתי חוקי. אז אתה בא, נכנס עכשיו כטריז בין הממשלה לבין המסתננים, ואומר, לא, תישארו פה, אני אפתח לכם את הבתים שלי, ומפגיד פתאום, אתה יודע מה, סוג של צביעות אולי גם מול תושבי דרום תל אביב. אתה לא מבין את הפנייה שלי, ואתה לא מבין על מה אנחנו מדברים. אנחנו לא מדברים עכשיו על מתן מקלט בבוידם לאנשים לא חוקיים. לא, על זה באה הפנייה שלי. הפנייה היא מאוד מסודרת והיא מאוד ממוקדת. יש אלפי אנשים שעזבו את מתקן חולות, מותר להם לעבוד בישראל, אסור להם לחזור למקומות שהם באו. אוקיי. קיבלה את זה מהממשלה המוסמכת לישראל, אני לא מתווכח עם זה.
האנשים האלה צריכים להיות באיזשהו מקום, הם לא יכולים להיות באוויר. אנחנו בודקים עד כמה אנחנו יכולים לעזור, אגב, אנחנו לא יכולים לפתור את כל הבעיה. המספרים גדולים מדי, אבל אנחנו מסמנים את הכיוון. אני באמת חושב שהפתרון הנכון לאוכלוסייה שנמצאת, אני לא מצטער שלא באים יותר, אבל הפתרון הנכון לאוכלוסייה שנמצאת זה לא לגרש, בטח לא לגרש כשאין הסדרים מתאימים. אגב, מי שצריך שיגורש, לא, אבל שתערך... יש הסדרים מתאימים שגם אושרו כאמור בידי בג"ץ. שתערך בדיקה, הם לא בדיוק אושרו בידי בג"ץ, אני מצליח לבדוק את זה. הם אושרו מאוד, אתה יודע. לא, אני במקרה יודע. אבל בואו לא נתווכח על עובדות. אני אומר, ממקד את הפנייה שלנו מעכשיו. יש אלפי אנשים שמותר להם להיות בישראל, מותר להם לעבוד בישראל, ואסור להם לגור במקומות שהם היו קודם. זה לא יהיה פשוט, כי האנשים האלה, כמו תמיד מאגרים, מחפשים לחיות בקהילות. אנחנו לא יכולים לקלוט עשרות אנשים בכל קיבוץ. אין מצב כזה. נצטרך לבצע התארגנות סביב המועצות האזוריות. אנחנו עובדים על זה. אוקיי. אנחנו לא שולפים מהמותן ולא מפיצים פתרונות. ניר מאיר, מזכ"ל התנועה הקיבוצית, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה לך.